מה לכם? לעשות איזה חצי שעה של נסיעה? לא, לכם איזה חצי שעה, למה זה כאילו... אנחנו נוסעים בפרוק. זה שעה, זה שעה. מה, תל אביב? אתם עושים חם על תל אביב? לא, עושים נוף אחר. אוקיי. מה זה? תחת דירק פשוט. אוקיי, נשאיר... תק יותר מהר, תק יותר נורא.